נצמד לך את הכלים. בוא. אנחנו הולכים ומעמיקים בתוך העיר העתיקה. קודקוד 89, האם מוטה מדבר? אמור. מוטה, אין כמוך על יד מסגד הומר. אני נוסע במהירות לשער העיות, 100% סוף. אנחנו בתוך העיר העתיקה. החיילים צמודים לקירות. תגיד איפה הכותל, איך הולכים? אני יורד ברגע זה, ברגע זה אני יורד במדרגות אל הכותל. אינני אדם דתי, מעולם לא הייתי, אבל זהו הכותל, ואני נוגע באבני הכותל המערבי. בשנה הזאת בירושלים הבנויה